מוחמד האב. הנביא מוחמד עליו השלום ציווה על כל המוסלמים לכבד את הוריהם ולהטיב להם. הוא האומר, גן עדן תחת רגלי האימהות, משמע הדבר כבוד האימהות במיוחד וההורים בכלל מביא לגן עדן. הוא אמר עוד, האנשים המיטיבים להוריהם ייכנסו מן הדלת האמצעית של גן עדן, עליכם לשמור על כך. הקוראן הקדוש שם דגש גם הוא על כבוד ההורים, ציווינו על האדם לכבד את הוריו. אמו נישאה אותו ברחמה בעמל ויגה, וחלפו שנתיים עד גמילתו הודה לי ולהוריך, הן סוף קבילכם לשוב אלי, סורת לוקמן, 14. וגם, ציווינו על האדם לגמול חסד עם הוריו. אמו נישאה אותו ברחמה ביגה, וילדה אותו ביגה. 30 חודשים חלפו מאז הוריונה ועד גמילתו. ובגיעו לפרקו, ובמלאת לו 40 שנה, אמר, ריבוני, למדני מילות תודה על החסד שנתית לי ולהוריי, אשר תהיינה שגורות על לשוני, ומעשים טובים אשר יפקו רצון מלפניך, וברכני בזרי אחריי. חוזר אני בתשובה אליך, ואני נמנע עם המתמסרים, סורת אל החקף, 15. הנביא מוחמד עליו השלום, בכלי מותו של בני אברהם שנפטר בהיותו תינוק בריסה, הנביא אמר, העיניים דומעות, והלב מתאבל, אולם לא אגיד אלא המילים שמרצים את אלוהים, ואנו להיפרד ממך אברהם נעצבים. אנש בן מאלק סיפר כי ביום מותו של הנביא מוחמד תפילת אלוהים עליו וברכתו לשלום, נכנסה בת הנביא פטמה לחדר שבו מת הנביא, אז היה הנביא עליו השלום ברגעים האחרונים שלו, היא ראתה אותו ואמרה, אוי לעצב של אבי. אוי לעצב של אבי. הוא עליו השלום הגיב לה, אין עצב על אביך אחרי היום. אחרי מותו היא אמרה, הוי אבי. ענית לקריאה של אלוהים. ענית לקריאה של אלוהים. הוי אבי. לגן עדן סופך. הוי אבי. אנו מודיעים אל גבריאל על פטירתך. לאחר קבירתו של הנביא מוחמד עליו השלום, היא אמרה לאנס בן מלק, האם היה טוב לכם לאפר את פני הנביא באפר? במסורת המוסלמית לאחר קבירת המת בקבר שלו יש לאופר אפר על פניו של המת, כסימן על בריאתו מאפר.